<ש> ומה אפשר לעשות בימים הקרובים? פסטיבל סולידריות לקולנוע, אקטיביזם וזכויות אדם ייפתח ביום רביעי בסינמטק תל אביב ויימשך שבעה ימים. הפסטיבל ייפתח עם הצגה קוראים לי רייצ'ל קורי ויקורנו בו סרטים מהארץ ומחו"ל בליווי פאנלים ודיונים. בפסטיבל ייחשפו בין היתר עדויות של שוברים שתיקה אמריקאים על מעשיהם במלחמת וייטנאם. ואם אתם רוצים פעילות בטבע, אז יש לקט ישראל, ארגון העוסק בהצלת מזון, מזמין את הציבור לקטיף ירקות, שיתקיים בכל המועד פסח. היבול שייקטף יחולק ללא תמורה למשפחות נזקקות ברחבי הארץ. הקטיף, שהוא אירוע משפחתי חווייתי, יתקיים ביום ראשון, ה-24 באפריל, באזור נהלל. זו הזדמנות גם לטייל וגם להציל מזון.